רק שאלה לפני שאני מתחיל. מי כאן, יודע מה זה רגבי פאי, מכיר? סבבה, למי יש אחד בבית? למי יש אחד בבית שבודק ועושה משהו או נשחק איתו? סבבה, בוא נשכנע אותך למה כדאי. טוב, אז ההרצאה הזו הולכת להיות קצת יותר טכנית, מאשר תכירו זה רזברי פאי. אני אודה אתכם שכל מי שאין לו מושג מה זה רזברי פאי זה בגדול, מחשב שמריץ לינוקס, שנראה ככה. האמת שהוא מגיע אז הוא נראה קצת יותר מזה, קייס. שמוצאים כל מיני טכניקות להפיס קייס, להפיס קייסים, את הקייס הזה אני הפסתי. מה שמוצא זה שהרזברי פאי הריץ את התוכנה של טוויטר לעצמו את הקייס. אז אם אתם מי שלפחות מכיר, אני אעביר את זה בינתיים ותסתכלו. זה רזברי פאי 2, יש שם כבר 3. כל פעם שיוצא רזברי פאי, אז הוא בדרך כלל עולה בארץ זה 160 שקל עד הבית, מ-eBay, מחנויות שמוכרות אותו, אם אפשר לקרוא את זה גם מספק בארץ הזה ל-200, וזה די סבבה. 190 לפני מה? 190 סבבה. לא, יש מקומות שאימא. קצת על עצמי. גיא שפר, או גיא סופט, חלק מה שמכיר אותי כאן. שקט. אני פריסטר פעילות אותך חושית כבר עוד מהתיכון, מה שמכיר את כל מודל יום, זה ירושה משארית למי השנה. אני פעיל בקלט המייקרים. שזה חבר'ה שלקחו את ה-open source פלוס DIY ועצרו קהילה שאפשר לדבר על זה שעות. אני מפתח את דיסטרו לרזברי פאי שנקרא אוקטופאי, שלאחרונה שבר את ה-100,000 הורדות. לפני כמה חודשים כתבתי דיסטרו על בסיסו שנקרא FullPageOS. FullPageOS, כל מה שהוא עושה זה מעלה את הרזברי פאי עם מסך מלא ובראוזר. וכל מה שזה עושה, זה פורסם לפני כמה חודשים, זה היה בשקט, שומעים אותי עכשיו? טובה. ופתאום פרסמו את זה בהאקר ניוז, וזה קפץ ל-1,600 כוכביות בגיטהאב מאיזה 40, ואני מקבל באגים על בסיס יומי שרוצים עוד פיצ'רים לדבר הזה, אז נראה שיש איזה ביקוש. ואני מסכים, זה לא עושה כלום, זה רק פותח אותו ושם מסך מלא, ודואג שהמסך לא יקבע, כי יש פיצ'ר כזה של שמיעת חשמל לא רוב, שדיפולטי בכל מערכות ההפעלה. אוקטופאי אגב עושה מריצה, זו מערכת הפעולה ששולטת על מדפסות תת-ממד, שזה משם התחלתי את זה. ביום-יום אני עובד בחברה שהקמתי, שעושה מעקב אחרי שינויים בתוכניות בנייה של בניינים, אז אנחנו עושים דיפים לרכבת הקלה כרגע. ופה אני כבר אצלול להרצאה. קצת בכל זאת להזכיר מה זה רזברי פאי, זה מחשב שפותח על ידי רזברי פאי פונדיישן, זה קבוצה של אנשים באנגליה שהחליטו שהם רוצים לעשות מכשיר שהוא כמו קיט כזה למחשבים של, דומה למחשבים של פעם, שאתה מקבל אותם וצריך להבין מה קורה בפנים כדי להשתמש בו. הם כאילו שסטודנטים שמגיעים לאוניברסיטה אין להם מושג מה יש להם בטלפון בפנים, כי זה בנוי שלא תוכל להבין מה קורה בפנים, והרזברי פאי הרעיון היה הפוך, שתצטרך לדעת להתעסק עם זה, ושאפשר יהיה לשבור את זה, והמערכת הפעלה שמשבת על כרטיס SD card, ואם זה נשבר אפשר לשים חדש ולהמשיך. יש מלא סוגים מאז שזה יצא, בהתחלה הם רצו לעשות רק אחת, ואני חושב אישית שהם קיבלו לחץ מהיצורות חומרה לשדרג את זה ולשדרג את זה, ויש איזה 15 גרסאות שונות. לחלקכם שקניתם את זה בהתחלה, כנראה יש רזברי פאי אחד, שהוא יחסית מאוד חלש, אני חושב שעשיתי לו דברים מאוד מסובכים, הוא מוגבל, 256 רם, דברים כאלה שמקשים על החיים, מייץ גרפיו, שלא עושה בעיות. היום הכי חדשני זה רזברי פאי 3, הוא מגיע עם וי-פיי מובנה, הוא מגיע עם CPU 1.2 ג'יגהרץ, זה כבר מחשב של להריץ דסקטופ יחסית, קוואד-קור, בלוטוס לואו אנרג'י, בלוטוס 4, 4 פורטים של USB, בזמנו היו 2, ואז אתה מחבר עכבר ונבדת וזהו, ואין לך וי-פיי. ואם אתה מוציא את העכבר ושמת וי-פיי, ואז אין לך איך להתחבר. כן, בדיוק. זה גם להתחבר תמיד עם ה-GPIO. יש פה, למה שמי שפחות מכיר, יש פה את השורת פינים הזו, General Purpose Input Output,
זה מאפשר לחבר צ'יפים, זה מאפשר לחבר בממש מינימום, לא צריך להפתים את אלקטרוניקה, לחבר סוויצ'ים דיגיטליים או רילייז, ולהבדיק ולחבות עם זה דברים בבית, כאילו זיקוקים במופע. זיקוקים במופע, אני מכיר ארט אינסטליישנס עם לדים, ובאמת צריך לדעת אלקטרוניקה כמעט בשביל זה. זה כן, פסות לחמימה, מספקטים לאסקייפ רום. פסות לחמימה זה מה שאני עשיתי, כן. מספקטים לאסקייפ רום. באמת, וזה הקטע, יש כאילו מלא מלא דיסקים לדבר הזה, שימו לב שיש דיסקים שהם כאילו כלליים, דביאן, ארץ' לינוקס, פדורה, דברים כאלה שהם כאילו כלליים, כך תתקין, עכשיו יש לך מקשב. אבל יצאו להתפתח עוד ג'אנר של דיסטריבישנס, כיוון שזה גם זול וזה קטן וזה נגיש, וזה דיסטריבישנס שנתנו לדבר מאוד, דברים מאוד ישירים, נגיד, אחד הדברים שנגרם בזה לקבל את זה, שבערך יהיו מיליון מכשירים כאלה בחוץ, שאפשר להריץ עליהם וידאו ממש טוב, כי יש להם צ'יפ שיודע לעשות דיקודינג ל-MP4, יש להם יציאת HDMI, ויש להם Wi-Fi, וזה מספיק לעשות, להריץ סרטים, סטרימינג. זה בעיקר היה שימוש בהתחלה של רזברי פאי, לא ללמד, לא בספר. את אוקטופאי שלי, אגב שימו לב, אסור לנו להשתמש בסמל של הרזברי, של רזברי פאי פונדשן, כי זה טריידמרק, אסור לנו. ודוגמה של האחרונה ששיחקתי איתה זה רטרו פאי, שמריץ מלא משחקי וידאו. זה בהמשך. אפשר לראות את זה מלא תוכנות, אתם באמת לא צריכים להיות מפתחי אמבדד כדי להשתמש בזה. אתם אתם פה, אתם כנראה יודעים לינוקס, אתם יכולים להשתמש בזה בשפה שאתם אוהבים. Uses נוספים, access point לתור, mining של ביטקוין, storage, זה מאוד שימושי בבית, יש לכם hard disk ישן ואתם רוצים לזרוק עליו שטויות, רובוטים, ואפילו שלחו את הדברים האלה לחלל, עם כזה, אם מישהו מזהה את דוקטור הוא, אז כאילו, אם זה מקדימה, כאילו שוב לצלם את זה לרקע של החלל, עם רטרופיי נגיד, לפני שבועות, לקחנו את זה למדבר, שמנו על זה מלא משחקי, כל המשחקים אי פעם שיצרו של סופר נינטנדו, וארזתי אותו בצורה שהוא יהיה כאילו חסין לחול, ועם קיצינק החוצה, וזה רץ ככה שעות במדבר, זאת אומרת, זה גם מתמודד בתנאים די קשים. קצת יותר על אוקטופאי ועל מה שאני רוצה לתת לכם בהרצאה הזו, אז אמרתי, הדיסטרו שלי מאוד גדול, מאוד אקטיבי, מה שבעיקר גרם לו לחיות, זה שהוא בגיטאב, ושהוא קיבל הרבה פורקים והרבה קודקים קונטרוויזיות. אני מקבל פול ריקווסט כל כמה זמן, ואישויים נפתחים, ואנשים יודעים לטפל בזה לבד, וזה מערכת שיש איך לדבר עליה ברמה של תחמת קוד. זאת אומרת, מה שגרם לי לבנות את זה בצורה שיהיה הכי קל לתרום לדיסטרו של הטכניקה שבה אני בונה דיסטרוים, קוד. כנראה לגבי פול פייג'וס. אז המטרה שלי בהרצאה הזאת זה להסביר לכם איך לבנות, או איך לתרום קוד לדיסטרים שכבר יש לי, ואיך לבנות דיסטרו לרזברי פאי שהוא ספציפית מיועד למשימה מאוד פשוטה. דברים שקיבלתי זה נודים, יש כמה אנשים שרוצים שנבנה נודים לביטקוין, יש כמה שרוצו שזה יעלה עם איזשהו שרת נוד, נגיד בפול פייג' ווס במקום שרת של לייט-טי-טי-טי, זאת אומרת, יש כל מיני כאלה use cases נורא ספציפיים, מכונת השקייה, יש כמה קייסים כאלה, הרובוט פעם, יש מלא משימות כאלה שזה מכשיר כמה שהוא עושה, זה יושב בצד, הוא לא עלה הרבה כסף, הוא עושה אותם, ואני לא רוצה כל פעם שזה נשבר להעלות מחדש את האימינג' או לתכנן מחדש את האימינג' אני רוצה שיהיה לי משהו שיודע לקבל על האימינג'ים האלה לבד, ובדרך כלל כשאנשים תורמים קוד, הדיסטרים האלה עושים דברים שלא הייתי חושב בחיים לעשות אותם, כמו במדפסת התלמד יש וויבקאם שעושה סטרימינג, ויש תמיכה בחובה שאין לי בבית, והרעיון זה לראות את זה ככה. אז מה אנחנו בונים בשביל שזה יהיה? המערכת הפעולה יושבת על כרטיס SD, כמו שאמרתי, היא מופצת, מפיצים את זה בתור נקודה IMG, זאת אומרת זה מה שהרזברי פאי פונדיישן נותנים לנו, או כל מי שמפתח כמעט מכשיר דומה רזברי פאי אמבדד נותן לנו. הם נותנים לנו נקודה אימג' שאתם עושים לזה DD, דאטה דאמפ, בווינדוס ומק, בלינוקס ומק, בווינדוס יש תוכנה כזאת מוזרה שעושה את זה. צריך לחוץ על כפתורים, זה עובד, אבל זה... מה שכן ניסלנו בדיסטרו הזה שאני בונה, הרזברי פאי, המערכת מחיצות, הפרטישנים שלו, יש לו שני מחיצות.
אחת היא המערכת הפעולה שישבת בסוף, זה מספר 2, ומספר 1 זה כזה FAT32, אם מחברים את ה-SD card למכונת Windows, ספציפית פשוט יש הרבה יוזרים שמשתמשים בווינדוס, אז אפשר לשים שם קבצי טקסט, והם יכולים לערוך אותם ולשמור אותם, ויכולים, וככה אפשר לתת להם להגדיר דברים עוד לפני שחיברת את זה לרסברי פאי ולנו את המערכת הפעלה. וזה משהו שבטכניקה שבנינו היה מאוד שימושי, יש שם, בנינו מערכת של הגדרה של Wi-Fi משם, קונפיגורציה של ה-Webcam, ו-FullPageOS, הדף הראשון שעולה מוגדר שם, לא בתוך המערכת הפעלה, פשוט כי זה יותר נוח. אנחנו מבססים על רסביאן, או מה שמבוסס דביאן, הרבי פי פונדשן משתמשים בדביאן כי הדיסטור רשמי, טכנית כל מה שאני מתאר פה יעבוד עם משהו אחר פשוט, עם פדורה או דיסטור אחר פשוט בנים את זה כי זה מה שהם משחררים, הם תחזקים הכי, בצורה הכי עדכנית. גם רוב הדברים שנתקלתי בהם, אפילו אדיסון של אינטל נראה לי, הוא משתמש באיזשהו משהו כזה בסוף, אם אני טועה. אז למה אני עושה את זה? אדיסון מבוסס מיוז 10. לא, גם רסברי פאי יש לינדוס עכשיו. אם אתה רוצה לינוקס, אני אתן לך משהו שהוא דביאן בייסט, ברוב. גם אני אכנס בהמשך לארמביאן, שזה גם עוד הפצה כזאת. למה אני עושה את זה? ולמה אני לא בונה לתחזק משהו מעבר לזה? כי אני לא צריך פשוט לתחזק את הקרנל פה. אנחנו באמת מצאנו את עצמנו מסוגלים להיות עדכנים לפי שעה מאימג'ים שיוצאים מהרסברי פאי פאונדיישן. לדוגמה, הם פתאום הודיעו שהם מוצאים את הרסברי פאי 3, ביום שהם הודיעו את זה כבר, היצרני החומרה מוכרים את זה, אפשר להזמין את זה הביתה. אנשים באירופה שמבינים מה שמקבלים את זה תוך יומיים ולא תוך חודש, ותוך יומיים מקבלים bug reports שזה לא עובד לי במערכת הפעלה, למה זה לא עובד לי ברסברי פאי 3, שלנו נמצא לתוך הובה הזאת, אין לי איך להציג אותה ליד. אז מה שכן, לקחתי פשוט, אם קניתי אותו מחדש, אם מה שהם שחררו, זה נבנה, אני לא יודע אם זה עובד, אבל אני יכול לשלוח את זה למישהו ולהגיד, תגיד, זה עובד, כן, לא, כאילו, זה קצת תוך יומיים לבצע התמיכה בזה. אני יודע שאנחנו היינו בין הראשונים כי איתרנו באג בווי-פיי פרייבר שלהם, שהרסברי פאי פאונדיישן לא ממש ידוע עליו שיצא, הם לא מדברים איתנו כל כך, הם מתכתבים שלום שלום במיילים, אבל לא עדכונים אם מחר הולך לצאת משהו. ותתכוננו. כשזה היה קרה, אז המנהל, הסופטוור דירקטור שלו, זה רסברי פאי פאונדיישן סוף סוף הגיעים לנו באישו טראקר, כי היה שם דיווחים אמיתיים לבעיה הזו, אז זה היה נחמד. ובנוסף, באמת אפשר להחליף את האימג' מלמטה ולתמוך בעוד חברות. זאת אומרת, אני יכול לתמוך בעוד מכשירים דמויי רסברי פאי, או חומרות אמבדד אחרות. אז לכן זה באמת עושה את החיים עם פחות דרגות, למרות שזה נראה קצת עקום. איך בונים את זה? וכמובן, הסקריפטים האלה קריאים ואפשר לתרום קוד, שזה גם מאוד משמעותי. איך בונים את זה? ואני יודע שהמצגת פה זוועתית, אז פשוט תספרו כמה שורות יש, כי זה באמת מה שחשוב בסלייד הזה. כדי לבנות את זה עושים קלון לדיסטרו בגיטאב, מורידים את האימג' שהאחרון של רסברי פאי, או של מה שאתם רוצים לבנות, ואז מורידים שורה אחת כזו, זהו, כסופריר זו. זה עושה דברים כמו מריץ, עושה מאונטינג דברים כאלה. זהו, רק שורה אחת היא גודל כזה, כן? אני חוסם את המצגת הזאת, אתם יכולים לקבל את הפקודות האלה. לא מצפה שתזכרו אותם עכשיו, אבל בגדול זה בילד את זה וזה כתוב בריד. יש עוד דרך לבנות את הדברים האלה? פשוט מצאנו שחלק מהאנשים יש להם F-disk שונה במערכת וזה גורם לזה שזה מוצא את הפרטישן במקום אחר וזה עשה קצת בעיות. אז הרמנו גם אימיג' של Vagrant למי שמכיר, זה פשוט וירטואליזציה וקומנד ליין, פשוט מריצים 6 פקודות ולא אחת וזה עושה אותו דבר, אבל זה פותר בעיות. אם נתקלתם פה פשוט תנסו את זה, זה בדרך כלל מה שאני מציע. אפשר שנייה שאלה? כן. הבנייה הזאת, מה היא בונה לך? זה בונה, לוקח אימיג' של רסברי פאי, למה? אני לתת לי דבר ואני אחזור, אסביר את זה. מה בדיוק עשינו בפקודות האלה, בפקודה של ה-1 או בפקודה של ה-6? עשינו אקסטרקט לאימיג', עשינו לו ריסייז, פשוט כי בדרך כלל קטנים צריך יותר מקום להדגים דברים. העתקנו כל מיני קבצים שרצינו שיהיו בפנים. הרצנו, ופה מתחיל הקסם, הרצנו שרות,
מי שלא מכיר, אפשר בלינוקס להגיד עכשיו בהתחלה של מערכת הרוט שלך או במקום אחר, אתה עבוד משם, נקרא CH-root או שוט, ואנחנו מריצים את זה עם משהו שנקרא QEMU-ARM-STATIC. QEMU-ARM-STATIC זה דרך להריץ פקודות של ARM, של מחשב מכונות כאלה, או של הטלפון שלכם, כנראה מריץ ARM, במחשב שהוא כמו זה, זאת אומרת, לינוקס, ווינדוס, משהו של אינטל, X86. אגב, אפשר גם להריץ, לבנות את ה-OctoPi או FullPageOS או משהו אחר שתבנו בתוך הרסברי פאי, זאת אומרת, QEMU ARM STATIC מקומפל גם ל-ARM, ואפשר להריץ אותו מ-ARM. זה יכול לגרום, זה שימוש חשוב, כי יש לרסברי פאי, מודל עובדים ARM 7 והישנים עובדים ARM 6, זאת אומרת, אתה יכול להריץ ARM 7 ב-ARM 6. יש לזה עוד דרך חיים דברים מזורים שזה דרך לעשות. זה כביכול אמולציה? זה אמולציה. QEMU יודע גם לעשות וירטואליזציה, זאת אומרת, לא לתרגם את הפקודות אלא אפשר להריץ את זה על המעבד, אבל פה לא צריך את זה כי זה בכל מקרה לא יעבור לזה, ופחות התעצלתי בתחום הזה. זה עושה וירטואליזציה, אתה מתרגם את הפקודות של X86 לזה. ומאפשר לך לרוץ בתוך המערכת כאילו אתה מריץ את זה מתוך רסברי פאי. קצת דברים מוזרים כמו החומרה קצת שונה. זה מאפשר לי עכשיו להוריד, לעשות apt-get install, לעשות, להריץ כל מיני סדים, כל דבר שהיית רוצה מתוך הרסברי פאי, לפני שבכלל ניגשת אליו, לפני שעשית dump ל-image. וככה אני יכול לעשות פניות של דבר, או לקמפל גם, לעשות cross combine, זאת אומרת, לקמפל דברים שיקחו 9 שעות ברסברי פאי, פתאום לקחות 20 דקות, כי זה רק מנקודה אחרת. זה באמת השורה הזאת, זה הכסף, ברגע שגיליתי את זה, כל מה שהגיע אחרי זה, זה אפשרי בגלל זה. זה משהו שלא צריך ממש לראות אותו פועל בעיניים, אבל זה הדפנדנציה הכי חשוב בקטע הזה. אחרי שעשינו את זה, אנחנו מרצים באמת איזשהו שורט סקריפט שמחזיק או את אוקטופי, את פול פייג' אוס או משהו אחר. אנחנו מחזירים את הגודל חזרה, כדי שזה לא ידמין שרק שמעלים לאינטרנט. אנחנו רוצים, זהו, זה כל מה שזה עושה. אם אתם רוצים לשנות משהו ממש קטן באחד המערכות, נגיד עכשיו קיבלנו בקשה של מלא אנשים, אנחנו עובדים בנוד ואנחנו רוצים שיהיה סרבר של נוד בפנים, אז יש מערכת של וריאנטים שמאפשרת לכתוב שינויים קטנים במערכת, זאת אומרת, אם כתובים איזושהי תיקייה, אם בקובץ שרץ לפני, קובץ שרץ אחרי, אני עוד שנייה אראה את זה. אציין שזה לא פותח על ידי, זה פותח על ידי חבר'ה מפרויקט שנקרא מיסטר בין, זה הלוגו המגניב שלהם. הם עושים CNC, מכונה עם לייזר שחותך את דברים. הם פשוט רצו שאוקטופי יעבוד אצלם, והם רצו לתמוך איתנו, כתבו את זה. אז עכשיו זה משתמש לכל מיני דברים אחרים. אתם דוגמה למשהו שאני השתמשתי בזה. כדי לבנות וריאנט, אותו דבר כמו מקודם, זו אותה שורה קטנטנה הזו, שאתם לא רואים בסדר, פלוס השף של הווריאנט, זהו. ואם זה ואג ליינס, אז זה גם שורה אחת, כי בנחה שכבר עשו את כל השורות הקודמות. שורה קטנה, איזה בעיה, זהו. זה מאפשר לעשות את זה. וריאנס יושבים בתיקייה פשוט שנקראת וריאנס. יש פה כל מיני אימיגים שלהם. הווריאנט הכי מגניב שיש לי כרגע להציע לכם זה וריאנט שמריץ ארביאן. ארביאן זה פרויקט שבונה מערכת דביאן ל-39 מכשירים שונים. זאת אומרת, אם אתם עובדים עם הטכניקה הזו, אתם תומכים, אתם יכולים כבר להריץ עוד 40 מכשירים שעובדים עם הקוד הזה. זאת אומרת שיכולים לעבוד עם רסברי פאי בבית, מישהו אחר עושה משהו מסחרי, ויכול לקחת לו. כשאתם עושים משהו מסחרי, אתם יכולים להשתמש ב... המוכרים פה זה אודו, אורדווי, פיסי גווינו, המינבורד, שהם פותחים פה בצפון הארץ, כאילו, המון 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 בננה פאי, שזה הגרסה הסינית של הרסברי פאי. כל אלה, אם אתה מריץ את ה-ARM VN variant שעכשיו נמצא ב-OctoPi, אתה יכול, כל מה שתריץ, תכתוב, כל הקוד שתכתוב ב-SureScript ירוץ עליהם וזה יעבור. כאילו, מינוס אולי איזה משהו שישנה בחומרה, אבל אנחנו מתקינים עכשיו ב-OctoPi על מכשירים אחרים. אני פשוט לא יכול לבנות לכל כך הרבה מכשירים. זו הסיבה היחידה שאין כאילו כזו רשימה כזו בהורדה של OctoPi. אנשים השתמשו בזה בעיקר לבננה פאי ואורנג' פאי. זה מה שזה מאפשר, הווריאנט סיסטם הזה. יש משהו שיודע לעשות את זה.
איך בונים וריאנט כזה. יוצרים תיקייה של פייל סיסטם, תיקייה של קונפיג, יש אקזמפל באתר, בגיטהאב, משהו שירוץ לפני, משהו שירוץ אחרי, ואז בעצמם יוצא משהו בונה את המערכת הפעלה. ואם זה עוד פעם, משהו לפני, משהו אחרי, קונפיגורציה, יש דוגמאות לזה, ואת הפייל סיסטם, מה שאתם צריכים לזרוק פנימה, אם צריך עוד משהו. לרוב זה קמצאי קפצים שיושבים ב-ETC וחסרים בדאמביאן או במשהו אחר. קצת על הקסם שוב, אז דבר ראשון שהוא נחמד זה לופ סאקמנטים. אנחנו חושבים על זה כטריוויאלי היום, אבל לא תמיד אפשר לעשות את זה. יש לנו בתוך כל מיני סייג' פשוט עושים מאונט אימיג', אפשר גם לעשות את זה גם שימושי לכל אימיג' שיש לכם. הוא פשוט יודע לסחוק את F-disk ולעשות מאונט לפרטישן, לפי פרטישן טייבל. מי שלא הבין את הדבר הזה, זה פשוט עושה מאונט לרד לאימיג'ים של רזברי פאי שאחר זה היה קשה. טריק שני זה ה-QM ARM Static שכבר דיברתי עליו. זה באמת כלי מגניב. השתמשתם את זה לעשות פניות במערכות אחרות במקומות אחרים גם. וטריק שלישי זה שאנחנו יודעים לעשות כל מיני דברים מפתדים מהפתדים כדי להגדיל את האימג'ים. אז קצת איך, אני עכשיו רוצה להיכנס, אחרי שקצת הבנתם איך זה עובד, אני רוצה קצת להיכנס לאיך אוקטופי בנוי מבחינת מבנה. הסיבה היא כי אני עכשיו עובד על מערכת חדשה שמאפשרת, כאילו, אני בונה אוסף של טמפליטים לדבר הזה, שכל דבר שרצו לבנות לרזברי פאי, תוכלו פשוט להריץ generate image עם שם של פרויקט, איך שאתם רוצים לקרוא לו, משה, generate משה, ליצור לכם image שנותן שההוסט נאים שלו זה משה, סקריפטים כתובים עם השם של הפרויקט, וזהו, ויש לכם משהו שאתם יכולים לבנות, להריץ, לבנות, לשחרר לעולם דיסטרו של רזברי פאי שמתמודד עם שינויים בעולם מסביב, עם גרסאות חדשות של רזברי פאי, עם כל דבר ש... ומגיעים בתדירות של שנה, של חצי שנה, אז כאילו זה יקרה מתישהו. אז המבנה של אוקטופי או הפול פייג' אוס או מה שתרצו, מאוד דומה לווריאנס. יש טרוט סקריפט, יש שנותן לכם לשים מה שרוצים בתוך המערכת, יש SRC file system, בדומה לפייל סיסטם בווריאנס. כדי להריץ מה שיש בפייל סיסטם, אז פשוט מריצים איזה פקודת unpacked שנמצאת בקומן אסי שוב, בקובץ הזה שיש בו קומן פקודות סטנדרטיות שלנו. זה פותח, זה אומר שאתם שמים את זה, אז זה ידע לשים את הקבצים שלכם במקום הנכון במערכת, נגיד תחת, או נגיד תחת ה-home directory עם user pi, שזה יהיה תחת ה-username הנכון, דברים קטנים כאלה. אפשר לשים את זה בפש, אפשר לשים דברים בכל מיני מקומות, ב-home directory, בערות, לפני שהתחלתם להריץ את הדברים, עם מי שצריך קובץ קונפיגורציה בזמן הבנייה, או לאחר מכן, ואתם יכולים לשנות את זה, זה די גמיש. של עוד פיצ'ר מגניב שמגיע חינם אם אתם בונים בטכניקה הזו, זה יש בנינו מערכת שמאפשרת להגדיר בפאט 32 הזה, במקום הזה שכולם יכולים להיכנס ולערוך אותו, את הרשת, את ה-Wi-Fi, שזה מאוד רלוונטי ברזברי פאי, כי לרוב זה מחשב פלוס Wi-Fi. רוב הפרויקטים שהייתם משתמשים בווי-פיי או באינטרנט באיזשהו אופן ברזברי פאי, אחרי אתם משתמשים בארדווינו. שזה נקודת חשובה ששווה להזכיר, ארדווינו למי שמכיר, המיקרו קונטרולר הוא שונה מהרזברי פאי, כי רזברי פאי הוא מחשב עם מערכת הפעלה עם לינוקס, לרוב, וארדווינו זה פשוט משהו בלי מערכת הפעלה, בגלל זה יש שילוב של, של שניהם ביחד בפרויקטים, שאחד לוקח מידע סנסורי שהוא צריך להגיע בזמן אמת, והרזברי פאי לא יודע לעשות דברים בזמן אמת אם הוא מריץ לינוקס, לינוקס לא real time system. ולכן רוב הדברים זה איזשהו משהו, אם בונים רובוט או משהו, זה שהוא ארדווינו לסנסורים, והוא open hardware style רובוט, והרזברי פאי עושה את כל הפעולות חשוביות מתוחכמות ומתקשרים מהאינטרנט. אז הסקריפט הזה יושב, כמו שאמרתי, בפאי 32.
רוב היוזרים שלכם, בניגוד למי שישב פה בחדר, לא יצליחו לגשת לפייל סיסטם של ה-XT4 לפני שהם הדליקו את הרסברי פאי עם האימג' שהם כבר שמו ב-SD card. ולכן טוב מאוד לשים שם, זה מקום מאוד שימושי לשים כאלה הגדרות שמגדירים פעם ראשונה לפני שמתיקים את הכל לרסברי פאי. common SSH שכבר הזכרתי כמה פעמים. שאלה קטנה. כן. המטרו קונפיגוריישן זה כמו נקודת. איפה עושים את שימצאת האובר? לא, זה עשינו... יש כזה בדביאן, את הקונפיגוריות של דביאן, אני רואה שאתה פשוט כזה, אתה יכול לשים סקריפט שהוא יריץ סקריפט כלשהו. זה פשוט מוסיף את זה, עושה לזה פנדינג לקצה. כן, זה הכל. אז אותו סינטקס, שומע? אותו סינטקס. אבל תכלס שמנו שם כזה מלא דוגמאות, אתה יודע, אם תעשו לנו צלום מצלמית, תעשו לזה אנקומנט אם יש לכם רשת עם סיסמה, תעשו אנקומנט אם יש לכם רשת בלי סיסמה. זה נשמע לך כזה קל, אבל אנחנו באמת נתקלים ביוזרים שאין להם מושג שזה איך לעבוד עם לינוקס באמת, וזה העניין, זה מנגיש את זה. אחד הדברים הקטנים בדיסק, אתה לא יכול להתחיל לעשות אפנד וזה, תעשה את אינטרפס נקודתי, בכל זאת. שלחתי פול ריקווסט, כיף. יש עכשיו מישהו שפתח פול ריקווסט על מולטיפל נטוורקס. אמרנו לעשות את זה, להזיז את זה לא, כי הוא שינה את הסדר של הקבוצים, אמרנו, תעשה את זה בצד, כדי שלא יבלבל יוזרים חדשים. באמת, אחד הבאגים הכי גדולים, הכי, כשאני נפתח כל חודש, זה, אני לא מצליח להיכנס לרשת, וזה משתמשי Mac, והסיבה היא שהם כותבים גרשיים בקובץ הזה, בסינטקס הזה, שהגרשיים הופכים לגרשיים סטייל של Mac, יש להם כזה גרשיים יותר מגניבים, ואז זה לא עובד, כי זה לא מתנוצר, ולא משנה כמה הודעות תכתוב ומסוימים, זאת אומרת, אל תערכו את זה מהטקסט אליטור של Mac, ומתי הם עושים את זה? זה הבעיה. כל חודש, באמת, כל חודש. אם אתם כותבים משהו כזה, צריך לקלוק כמובן אסייד שיש שם כלים מגניבים כמו מה שיודע לעשות גיט קלון כמו שצריך, כי יש איזה קאצ'י עם החיבור שלו בתוך טרוט. אתם יכולים להגדיר בגיט קלון, ואחרי זה גם קונפיגורציה מאיפה לעשות. ואז כשאתם בונים משהו, כאילו יש שם כל מיני טריקים, כלים כאלה לעבודה בשוטף אחר כך. אז מומלץ כאילו להשתמש בכל מיני סייד שהוא שימושי. כתבנו אותו בשבילכם. אוקיי, אז קצת נזכרתי את זה פה, אני תמיד שמתי רק, יש את OctoPi FullPageOS ומה שאתם רוצים. אז מה שאתם רוצים כרגע, אני שם זמני כי זה ארוך יצא לי, אבל קח את רסברי פאי OS. מישהו יש שם אחר, בבקשה תציעו. אני עובד על זה, זה גדול סקריפט שזה יצא לגיטה בקרוב, זה לא פה עדיין, אבל זה סקריפט שאתם תוכלו להריץ שיקרא Create OS, תתנו לו שם, הוא ייצור לכם Raspberry Pi OS, שאתם יכולים לערוך בפנים את ההקשרות סקריפט ולעשות מה שאתם רוצים. תתקין לי, לא יודע, מה יש מגניב בלינוקס שמתקינים תמיד? תריץ לי אפגט כמו בלופ בהתחלה. אפשר לעשות עם זה באמת הכל, אז... הביקוש הכי גדול שהיה שם באמת זה לנאות דברים כאלה, אבל אין את הזמן לכתוב את זה, אז בגלל זה אני מציג את זה לכם. מה הם מקבלים אם תשתמשו בזה? אז אני חוזר על זה שוב. זה אוטומטי, אפשר לבנות את זה, זה בונה את זה, אצלי זה בונה את זה כל לילה, ומשחרר את זה, ואנשים מורידים ואומרים לי מה קרה בנייטלי, כי לי אין זמן. החלפה של בייס אימג'יז, הנטוורקינג הזה באמת עוזר ליוזרים חדשים, זה אומר שתגיעו לך יותר גדול, אני מדבר עם האוטרופים שלי. הווריאנט סיסטם שהוא מגיע אוטומטית עם זה, זאת אומרת, אנשים יכולים לשלוח מודיפיקציות קטנות. יש כזה מבצעי קונפיגורציה נוחים ויש כל מיני סייג של כל מיני כלים כאלה. אז זהו, זה מה שרציתי להעביר לכם. אנחנו יכולים לבנות סקריפטים שייצרו לנו מערכות הפעלה לרסברי פאי בשביל סינגל יוז קייס. אתם יודעים עכשיו, אני מקווה לפחות את הבסיס לאיך לתרום לפרויקטים האלה, כי זה באמת לא קשה. או לפרויקטים שיהיו מבססים על זה. ואני מקווה שבקרוב תוכלו גם לייצר טמפלייטים לרסברי פאי, מערכות רסברי פאי בעצמכם. ואני מקווה שנהנתם. תודה.